ט"ו בשבט זה תאריך תרומות ומעשרות, כידוע, אבל בשולחן ערוך כתוב בשם ראשונים שלא אומרים תחנון. כלומר, זה חג קטן. אבל הרב ז"ל כותב באיגרת שבט"ו בשבט מתעוררת חיבת ארץ ישראל. מושג כתובות. חיבת ארץ ישראל. מה זה המושג הזה? יש כידוע מצוות ארץ ישראל, מתחלקת לשלושה חלקים ככל דבר בצה"ל. יש מצווה לעלות לארץ ולגור בארץ, מה שנקרא מצוות ישיבת הארץ. יש מצווה לבנות בתים ולנטוע כרמים וליישב את הארץ הזאת, מה שנקרא מצוות יישוב הארץ. יש מצווה שהארץ הזאת תהיה ברשותנו, בבעלותנו המדינית, מה שנקרא מצוות כיבוש הארץ. אבל איפה מצאנו חיבת הארץ? תשובה, כמובן, סוף כתובות. למה כמובן? כי כל הסוגיה של ארץ ישראל היא בסוף כתובות. למה בסוף כתובות? אמר רבי צדוק, כי אנחנו נתחתן, כי הקדוש ברוך הוא התחתן איתנו, אז הוא צריך לשלם כתובה. הכתובה זה ארץ ישראל. לכן זה מסכת כתובות. אז פה יש חיבת ארץ ישראל. רבי אבא מנשק כיפה דעכו. כיפה רש"י אלמוגים. לישנא אחרינא כיפה דעכו סלעים. זה חיבת ארץ ישראל. מנשק את ארץ ישראל. למה דווקא כיפה דעכו? תנשק כל מקום. אומר הרב סיודה בשם שכחתי מי, כי יש אומרים שתוספות בשם רב חיים כהן, שמצוות יישוב הארץ זה כדי לקיים את המצוות. עכשיו, שיהיה אפשר לקיים את המצוות, אז אין מצוות יישוב הארץ. והוא כבר כתבו שזה לא יכול להיות, שהתוספות אמר דבר כזה, ומי שאמר את זה, זה תלמיד טועה. זה, כלומר, מי שהעתיק את הגמרא בכתב יד, מישהו רשם את זה בצד, אחר כך בהעתקה הבאה הכניסו את זה בתוספות. אם ככה, שהמצווה היא בגלל הפירות, אז צריך לנשק את האדמה. דווקא הוא מנשק את הסלעים שאפשר לגדל עליהם כלום. או האלמוגים, שגם אי אפשר לגדל. אלמוגים זה לא צמחים. אלמוגים זה בעלי חיים. וכיוון שהם לא מפריסי פרסה וזה, אי אפשר לאכול אלמוגים. אבל זה לא הנושא שלנו. וכן זה חיבת ארץ ישראל, שהוא מנשק את ארץ ישראל. רבי חנינא מתקן מתקלה, הוא מתקן תקלות, רש"י,
משווה ומתקן מכשולי העיר, מחמת חיבת הארץ שהייתה חביבה עליו, ומחזר שלא יצא שם רע לדרכים. אדם הולך ברגל, בכביש, נתקע פה, שם, אומר אוף. אסור לומר אוף. כדי שלא יגידו אוף, היה מיישר את הדרכים. אבל התוספות אומרים, שוקל אבנים ומוצן קלות. אמר עדיין, לא נכנסתי לארץ ישראל. כיוון ששקלן ומצען כבדות, אמר, כבר נכנסתי לארץ ישראל. אבנים כבדות, רציניות. וכן מפרש בתנחום בפרשת שלח, כשעלה רבי חנינא הגדול מבבל, ביקש לדע אם נכנס לארץ ישראל, היה שוקל אבנים, כל זמן שהיו קלות, אמר, עדיין לא נכנסתי לארץ ישראל. כיוון שמצען כבדות, אמר, אין אלו אלא אבני ארץ ישראל, והיה מנשקן, וקרא להן את הפסוק הזה, כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יורשו, עפרה יוחננו, שנאמר, ארץ אשר אבניה ברזל. אבנים מברזל, אבנים כבדות. אבנים רציניות. כידוע, משקל סגולי של אבנים משתנה מקום למקום. אם כן, חיבת ארץ ישראל קודם רש"י מתקן את הכבישים. גם מי שרואה לכלוך בארץ ישראל, מרים חיבת ארץ ישראל. מי שהולך ברחוב הגיא ורואה את הלכלוך, סימן של הערבים, אין חיבת ארץ ישראל. מכאן הוכחה שזה לא שלהם, כי הם מלכלכים. ועל זה נאמר במדרש, זבל מי שמלכלך. איזה מדרש? שכתבתי אתמול. טוב, אם כן, אז אתה רואה לכלוך, מרים ארץ ישראל, חיבת ארץ ישראל. רבי רבמי ורבסי קיימה משימשה לטולה ומטולה לשימשה, מהשמש לצל ומהצל לשמש. כשחם מדי עוברים לצל, כשקר עוברים לשמש. רש"י, כשהשמש הגיע למקום שהם יושבים וגורסים וחמה מקדרת עליהם, עומדים משם לשב בצל, ובימי הצינה עומדים מן הצל ויושבים בחמה, כדי שלא יוכלו להתרעם על ישיבת ארץ ישראל. יגידו, אוף, איזה קור, אוף, איזה חום. לא, אל תגיד, גם אי אפשר להתלונן. כי ארץ ישראל, אומר רבי יהודה לוי, האקלימים הממוצעים, לא קר, כמו בצפון רוסיה, מינוס 70 מעלות. מינוס 70 מעלות. אדם לוקח כוס מים, זורק באוויר, יורד שלג. אדם מרתיח מים, עדים, ולא כמו ארצות אחרות, פלוס 70 מעלות, 50 מעלות. פה אקלימים ממוצעים, לא חם מדי, לא קר מדי, המקום הכי טוב על פני כדור הארץ. וגם בארץ ישראל יש כמה ארצות, כתוב לתת לך את הארצות האל, ארץ שהיא כמה ארצות. מי שאוהב את האלפים, חרמון. מי שאוהב לגור במדבר הגובי, נגב. מי שאוהב להזיע כמו בניו יורק, תל אביב. מי שאוהב סופ טרופי, טבריה. מי שאוהב
את ירושלים. ירושלים. רבי חייא בר גמדא, מגנדר באפרה, היה מתגלגל באדמה. שנאמר, כי רצו עבדיך את אבניה, ואת אפרה יוחננו. אפרה יוחננו. מואבים באפר. לכן, מגנדר באפרה. מתגלגל באפר. יש שמוכרים בחוץ לארץ, אפר ארץ ישראל, או חול ארץ ישראל. היו יהודים בחוץ לארץ, כיוון שחיפר אדמתו עמו, היו שמים בקבר קצת אדמת ארץ ישראל. וכיוון כשאדם מת, לך תחפש אצלו בבית, איפה הוא שם, היו הולכים, הרי מה מזכיר את זה? שקית קטנה, עם אדמת ארץ ישראל תלויה פה. וכשמתו, קברו. עם זה, חיפר אדמתו עמו. קושיה. רש"י. כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יוחננו. מה רש"י עשה? זה כתוב בגמרא. מן גדר ועפר שנאמר, כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יוחננו. העתיק את הפסוק. הגרא. זה לא שרבי חייא בר גמדא היה מתגלגל באפר שנאמר כי רצו. היה מתגלגל באפר כי רצו. לא לקיים את הפסוק, אלא כי הוא היה בעצמו מאוהב בארץ ישראל. אז זה חיבת ארץ ישראל. ממה זה החיבה? כי השכינה שורה בארץ ישראל. השכינה שורה באדמה. מה הדין? עציץ אדמה מארץ ישראל מביא לחוץ לארץ. עציץ חוץ לארץ לפה. מצוות להיות בארץ. השכינה שורה. מה הדין? פירות ארץ ישראל. מעין שלוש, לאכול מפריה ולשבע בטובה. מביא הטור, דעה, לא לומר את זה. מה זה לאכול, לאכול מטובה וטובה? בשביל זה השם נתן לנו את ארץ ישראל, לאכול מפריה. ויש גרסה כן. אומר רבך, סימן רך, כי השכינה שורה בפירות ארץ ישראל. וכשאתה אוכל פירות ארץ ישראל, אתה אוכל מהשכינה. מה עדיף בט"ו בשבט לאכול? לקנות פירות ארץ ישראל שבע מינים, פירות חוץ לארץ שבע מינים, או פירות ארץ ישראל לא שבע מינים? לא. פירות ארץ ישראל לא שבע מינים, כי השכינה שורה. נכון, שבע מינים יש סדר, ארץ, חיטה וסורה, אז גם בדיוק רימו, ארץ זה מודבש. מעניין. ארץ, חיטה וסורה, ארץ זה מודבש. הסדר של הקדימה הוא לא אחת, שתיים, שלוש, זה. אחת, שש, שתיים, שבע. כי החז"ל אומרים, הקרוב למילה ארץ, ארץ חיטה, סורה, גפן, תאנה, רימון. ארץ, זית שמן ודבש. זית שמן הוא קרוב למילה ארץ. גפן ותאנה ורימון. ויצב איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו כל ימי שלמה. וממחיתה. וסוהרה, ורימון, וזית, שמן, ודבש, תמרים.
תשובה, אמר רבן הרב סיודה, כלל הוא פרט. תאנה זה פרט. יורד אדם לשדהו, רואה תאנה. הראשונה שביקרה, ביקורי. יכול להיות עץ תאנים, כל התאנים בוסר, ותאנה אחת היא כבר מוכנה. אגב, שמעתי את זה מהרב ציודה, כאשר ביקרנו אצלו, עם הכשרת בני עקיבא מחוץ לארץ. הוא לא לימד מצווה חיבה. אם כן, על מה דיברנו? תאנה. זה פרט. גפן זה כלל. כל הענבים בערך מוכנים יחד. אפשר להוריד אותם עם קומביין. וגם יין שותים יחד. אדם שותה לבד בפינה, שותים יחד, ושמחים. זה כלל. בימי המלך שלמה היה עושר גם לפרט, גם לכלל. ורימון. רימון זה מיוחד. רימון זה כלל ופרט, פרט וכלל, כלל ופרט וכלל, פרט וכלל וכלל. רימון, יש גרעינים ברימון. מלאים מצוות כרימון. למה כרימון? תגיד מלאים מצוות כאבטיח וזה. יותר גדול. תשובה. יש פרי עם גרעין גדול, אפרסק. יש פרי עם גרעינים קטנים, תפוח. אבל ברימון, הגרעינים הם הפרי, והפרי הוא הגרעינים. מיוחד. כמו הבדיחה, יבוא רימון לשוודיה, מהארץ, אמרו, תראו חבר'ה, כשזורקים את כל הגרעינים, נשאר מעט מאוד כזה לבן מר. הגרעינים הם הפרי, והפרי הוא הגרעינים. זה הרימון. כללות הפרי זה כל הפרטים. וכל הפרטים הם כללות הפרי. לכן זה רימון. שהוא כלל ופרט, פרט וכלל. ישראל מלא מצוות כרימון. לא עוד מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה. אלא זה בסגולה הישראלית. הסגולה הישראלית היא מצוות. ולכן ישראל מלא מצוות כרימון. גם אם הוא לא ריקנים שבישראל מלאים. סתירה במילים. אם הוא ריקן איך הוא מלא, הוא מלא איך הוא ריקן. תשובה כרימון. הרימון הוא ריקן מפרי. הוא רק גרעינים. והגרעינים הם הפרי. כל היהודים בארץ מלאים מצוות כרימון. ובמיוחד המצווה הכי גדולה בעולם, מסירות נפש. היה, איך קוראים לבית שם? לזכר ויטנברג, שנפל על הרימון. רוי קליין. כשחנכו את הבית לזכרו, אמרתי, הוא מלא מצוות כרימון. כי פשוטו הוא מלא מצוות כרימון. וברימון יש המון המון גרעינים או פרי, אבל כל גרעין יש לו צורה אחרת. לא תמצא שניים דומים, אבל הם לא רבים, הם מסתדרים ביניהם. זה קצת בולט פה, זה פה, פה, והם בהרמוניה שלמה בפנים. אהבה ואחווה ושלום ורעות. כל אחד שונה. הוא לא אומר לו שאני זוז מפה, צר לי המקום בירושלים. לא, הם ביחד. כל הפרטים הם מחוברים יחד.
אם כן, יין זה כלל, רימון, תאנה זה פרט, ורימון זה כלל ופרט, פרט שהוא הכלל לכלל, פרטים שהם הכלל וכל מיני. פירות ארץ ישראל, כן? למה לא כתוב מי שלמה? איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו ואיש תחת רימונו. אם יש לך כלל, יש לך פרט. אז יש לך כלל ופרט. אבל פי, שזה נכון. יש הרבה יהודים, ירי שמיים, מה שמעניין אותם, הפרט. נגיד ספר התניא, תיקון הפרט, עילוי הפרט, קדושת הפרט, פרט, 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 פרט. יש יהודים חילונים, מה שמעניין אותם, זה הכלל. לא מעניין אותה הפרט, קדושת הפרט, ארץ ישראל, עם ישראל. ואנחנו אומרים, כלל הוא פרט, פרט הוא כלל. פרט שצריך לכלל, כלל שצריך לפרט. כלל הוא פרט הוא כלל, כלל הוא פרט הוא כלל, פרט הוא כלל הוא פרט. עיין סידורו לתריה. כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד. על הכלל כולו יצא. הרב ציודה הגדיר ישיבת מרכז הרב, הכלל, הפרט מתוך הכלל. ודאי צריך תיקון הפרט. אז יש, לא שיש גם תיקון הכלל, גם תיקון הפרט. הפרט מתוך הכלל. נו, אשרינו, שזכינו, נחזור לארצנו ולאכול מפירותיה הקדושים, אשרינו.